פסוחים דף מ"ג, אנחנו מתחילים השורה התשיעית מלמעלה. בנקודותיים, זה הכלל, כל שהוא ממין דגן, ככה המשנה אמרה, אז הרי זה עובר בפסח, הרי אילו בעזרה ואין בהם משום קרת. ואנחנו יודעים שבמשנה יש לנו שני דוגמאות. החלק הראשון, כותח הבבלי, שחר המדי, חומץ אדומי וזיתום המצרי, זה תערובת של חמץ גמור שהתערב בעוד דברים, זה פת ממש, או שעורים ממש, והסוף, למשל תכשיטי נשים, זה סולת, אבל זה חמץ נוקשה, זה לא חמץ שראוי לאכול, עוברים על זה בלב. תניא, אמר רבי יהושע, וכי מאחר ששנינו כל שהוא מין דגן, הרי זה עובר בפסח. למה מנו חכמים את אלו? למה צריך לספור את כל שבעת הדוגמאות? אומר רבי יהושע, כדי שיהיה רגיל בהם ובשמותיהם, שאם יקרה בפסח שיגידו לו זיתום, הוא ישר ידע שזה תערובת חמץ. כי עד יהוא בר מערובה, בן ארץ ישראל יקלה לבובל, הוה ביסרי בדי, היה לו בשר אצלו. אמר לו, קריבו לי מתחילתא, תביאו לי איזה לפתן כדי שיוכל ללפת בו את הלחם שלי. שמע דקאמרי, קריבו לי קוטח. אמרו לו, הם שם אמרו, תביאו לו את הקוטח. הם כנראה לא ידעו שיש לו בשר ביד. כיוון דשמע קוטח פרש, כיוון שהוא יודע שבקוטח יש בשר. הרי אילו בעזרה מן תנא דחמץ, דגן גמור על ידי תערובות, היינו פת שמעורבת או שעורים שמעורבים בדבר אחר. זה דבר אחד. ודבר שני, נוקשה בעיני, למשל הסולת שטופלים אותו על הבשר כדי להוריד את השיער, בלב, מי זה התנא הזה? אומר רב יהודה, אומר רב רב מאיר, דתניא, שעור יישרף ונותנו לכלבו והאוכלו בארבעים. שים לב לברייתא, שעור יישרף, חומץ סגובו. אחר כך אתה אומר נותנו לכלבו, מותר בענועה. אחר כך אתה אומר האוכלו לוקה, הוא ב-40, יש לו 40 מלכות. אור גופי קשי, אמרת שעור יישרף, על מה אסור בענועה, ועוד ארטונה ונותנו לפני כלבו, על מה מותר בענועה. מה הולך כאן? עונה הגמרא אחי כאמר, שעור יישרף דרב מאיר לרב מאיר, דרב יהודה לרב יהודה. מה זה רב מאיר ומה זה רב יהודה? לכמון, בדף ממחת, יש מחלוקת, רב יהודה ורב מאיר. מה קורה, מאיזה שלב העיסה נחשבת חמץ? רב יהודה אומר, ברגע שהעיסה מחליפה צבע, זה נקרא, החשיפו פניו, זה נקרא תחילת חימוצו. זה לפי רב מאיר. רב יהודה אומר, השלב הזה זה עדיין מצא. מדאורייתא זה מותר באכילה אפילו. מתי זה נקרא שעור שזה מתחיל להחמיץ? שהתחילו כבר לראות על זה סדקים דקים כמו קרני חגבים, אחד לכאן ואחד לכאן. אז זה נקרא תחילת חימוצו. אבל לפי רב מאיר, המצב הזה שקרני חגבים זה כבר חמץ גמור, זה לא תחילת חימוצו. אז אם כן, זה הפירוש. שעור יישרף דרב מאיר לרב מאיר, ברגע שהחשיפו פניו יישרף. דרב יהודה לרב יהודה. לפי שיטת רב יהודה, רק מהרגע שרואים קרני חגבים. עכשיו, מה הכוונה נותנו לפני כלבו? זה נקרא על השלב דרב מאיר לפי רב יהודה. כשרק החשיפו פנה, שרב יהודה אומר שזה עוד לא חמץ, מדאורייתא זה אפשר לאכול את זה, זה עוד מצה. מדרבנן, אל תאכל את זה. תן את זה לכלב. מותר בענוי. והאוכלו בארבעים זה יעשן לרב מאיר. מי שאוכל את החמץ הזה שהוא התחיל להחמיץ, זה נקרא חמץ נוקשה. הוא לא חמץ מוצלח, הוא לא חמץ גמור שכבר ראוי לאכילה. אלא זה קרת, אבל יש כאן לב של 40. אז אם כן, בא רב יהודה אומר רב ואומר כך, שמין אלי לרב מאיר, חמץ נוקשה בעיני ולא. וכל שכן חמץ דגן גמור על ידי תערובת. זאת אומרת, האמורה רב, רב יהודה אומר רב, הוא סובר שחמץ נוקשה יותר חמור מתערובת. אז אם על חמץ נוקשה יש לה, כל שכן שעל תערובת יש לה. רב נחמן אמר משהו אחר, הוא אומר רב לזרי, דתניא על חמץ דגן גמור אנוש קרת,
על עירובו, בלב דברי רבי אליעזר. חכמים חולקים, חכמים אומרים על חמץ דגן גמור אנו שקרת, על עירובו, בלא כלום. אז אם כן בא, אנחנו ואומר, שמין אלה לרבי אליעזר דאמר, חמץ דגן גמור על ידי תערובת בלב, וכל שכן הוא קשה בעיני. זאת אומרת, אבל אנחנו מסבר הפוך מרב יהודה, אבל אנחנו מסבר שחמץ נוקשה יותר חמור מתערובת. אז אם רב לזר אומר שעל תערובת יש לב כל שכן על נוקשה. רב נחמן, מיתיים אלו אמר כרב יהודה, להעמיד את משנתנו כרב מאיר. אמר לך, דיל מעט כאן לא כאמר רב מאיר, אתה מלא נוקשה בעיני שהוא יותר חמור. אבל חמץ דגן גמור על ידי תערובת, זה אולי לא. ורב יהודה מיתיים אלו אמר כרב נחמן, שהמשנה שלנו זה כמו רבי אליעזר. אמר לך, עד כאן לא כאמר רבי אליעזר, אתה מלא חמץ דגן גמור על ידי תערובת. אבל נוקשה בעיני, לא אמר. אז בעצם מה מחלוקת רב נחמן ורב יהודה? רב יהודה סובר שחמץ על ידי תערובת יותר חמור מנוקשה. רב נחמן אומר לא, נוקשה יותר חמור מתערובת. תניא קבא סיידא רב יהודה, שחמץ על ידי תערובת הוא יותר חמור מנוקשה. כתוב בפסוק, כל מחמצת לא תאכל. זה בא לרבות כותח הבבלי ושחר המדי וחומץ האדומי וזיתום המצרי, שזה תערובת. יכול יהיה אנוש כרת? תלמוד לומר פסוק אחר, כי כל אוכל חמץ ונחרטה. על חמץ דגן גמור אנוש כרת, ועל עירובו אין כרת, יש רק בלב. מן שמעת לידה אמר על עירובו בלב רב לזרי? אז הוא מדבר רק על תערובת. ואילו נוקשה בעיני לא כאמר. שמע מינל נוקשה לרבי אליעזר ליסלי. זאת אומרת כי חמץ על ידי תערובת יותר חמור מחמץ נוקשה. אבל רב מאיר שהוא אומר שגם על נוקשה יש לב, כל שכן שהוא סובר שגם על תערובת יש לב. מבררת עכשיו הגמרא, ורבי אליעזר עירובו בלב מנהלי, מאיפה הוא דורש את זה? דכתיב, כל מחמצת לא תאכלו. משמע כל דבר שהוא מתחיל להחמיץ גם כן, היינו אפילו תערובת. יוכל, קראת נמל לך יבדקתיב, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. לא, אז למה זה לא מיותר? ההוא מבא אלי לכדתניה, אין לי אלא שנתחמץ מעילה. אבל אם זה נתחמץ מחמת דבר אחר, למשל מישהו ישים בבצק שמרים סינתטיים, וזה יחמיץ אותו. מיני שגם על זה חיה, תלמוד לומר, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. או אם ככה, בוא תחזור לפסוק הקודם. מה אמרת? כל מחמצת לא תאכל. אולי זה בא לתת לב על בצק שנתחמץ מחמת דבר אחר. יחי הפסוק של הלב נמי לא אוכל הוא דעושה. והוא לא מיותר לרבות תערובת. אלא תמי לרב לזר מכל. כל מחמצת לא תאכל. אז בלב יש ריבוי כל גם תערובת. אומרת הגמרא התמנמי בפסוק של כרת כתוב כל אוכל חמץ, כל אוכל מחמצת. התמנה מהכתיב כל, האומי בוא אלי לרבות את הנשים. שגם נשים אסור להם לאכול חמץ בפסח. ויש להם, אם הם אוכלים יש להם כרת. נשים? למה צריך פסוק? ולרבי יהודה אמר רב נפקד, אמר רבי יהודה אמר רב, וכן תן לדבר רבי שמואל אמר קרא, איש או אישה כי אסור מכל חטאות האדם. אז פה בפסוק הזה, משווים את האיש ואישה, איש וכתוב איש ואישה, לכל אנשים שבתורה. אז גם כל לב שיש לו מלכות, התורה היא שוותה, איש לאישה. עונה הגמרא יצטריך. צריכים פסוק מיוחד לחמץ, למה? סל כדעת החמינו, הועיל וכתיב, לא תאכל עליו חמץ. שבעת ימים תאכל עליו מצות, אז יש כאן הקש בין האיסור של חמץ למצווה של מצה. הייתי אומר, כל שישנו בקום בכל מצה, יש עליו גם את האיסור, ישנו בבעל תאכל חמץ. והייתי חושב, הננה שיועיל ולתנאו בקום מכל מצה. אפשר היה בהתחלה לחשוב שהם לא חייבים בכלל באכילת מצה. למה? דאבי למצוות עשה שהזמן גרמה. אז אם בבעל תאכל חמץ נאם ולתנאו. לכן צריכים את הפסוק. כי כל אוכל חמץ ונחרטה, כל אפילו נשים. אומרת הגמרא, ואשתא דאיתרא ולאו מבל בבל תאכל חמץ. עכשיו אחרי שכבר למדנו שאסור לנשים לאכול חמץ בפסח, אז כבר גם נרבה מאותו הקש שיש להם מצווה לאכול מצה.
התרבונה מלאכילת מצה, כרבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, נשים חייבות באכילת מצה, דבר תורה, שנאמר לא תאכל עליו חמץ. כל שישנו בבעל תאכל חמץ, ישנו באכילת מצה, ואן אינה שינה מועיל וישנם בבעל תאכל חמץ, ישנם בקום אכול מצה. טוב, אז מה אמרנו? שבפסוק של הלאו, כל אוכל מחמצת, זה בא לרבות לאו לתערובת. הפסוק, כי כל אוכל חמץ, בא ללמד איסור אכילת חמץ לנשים. אומרת הגמרא, ומה יחזית די כל ריבוי הנשים ומפקת עירובו? אולי לא, האם אין לי ריבוי העירובו? ונשים באמת יהיו פטורות מהלאו של חמץ וגם מהמצווה של מצה. עונה הגמרא מסתברה, קאי באוכלין מרבה אוכלין. אבל הפסוק, כל אוכל מחמצת, שהוא מדבר על האיש האוכל, את זה להגיד שהוא בא לרבות את החומר הנאכל, הוא יותר מסתבר שהוא בא לרבות נשים. מתקיף לו רב נתן, אהבו ידי רב הונה. מה, וכל איכל הקאי באוכלין, באנשים האוכלים, לא מרבה נאכלים? ואותה לי, בוא נתך דוגמה. כי כל אוכל חלב, מן הבאמה שיקריב, אין לי אלא חלב תמימים שראוי לקרב. חלב בעל אימום ממיניים שגם עליו יש איסור, תמוד לומר מן הבאמה האי המיותרת. חלב חולין מיניים, תמוד לומר כי כל ואוכל דקאי באוכלין. הפוסק מדבר על האוכל, וכל מרבה נאכלים. הפוסק מדבר על האנשים שאוכלים חלב, ואתה מרבה עוד סוגי אוכל של חלב. עונה גמרא, אתם דלי כי אוכלים, אי אפשר לרבות נשים, נשים כבר יודעים שהן אסורות. אז מרבה נאכלים, אבל לא חדאי כי אפשרות לרבות את האנשים, את האוכלים. אז לא שווי כלאו לאוכלים ומרבה נאכלים. טוב, ורבנן דלי תלאו עירוב, רבנן שחולקים הרב לזה, והם סוברים שכל תערובת של חמץ אין אפילו לב, כל לא דרשה. אז אם כן, אל אנשים מינה להו, אז גם את הפסוק השני שדיברנו, כל אוכל מחמצת ונחרטה, איך הם מרבים משם נשים? עונה הגמרא, כל לא דרשה, אבל כי כל זה כן דרשה. ורבי אליעזר, אם ככה, האם כל לרבות את הנשים, וכי כל לרבות את עירובו, שעל תערובת חמץ יהיה קורס? וכי תאמר, כי כל רבי אליעזר לא דרש ותניא בעניין אחר. שאור בל תקטירו, אסור להקטיר על המזבח שאור. אין לי אלא כולו, מקצתו מניין, היינו כזית, פחות מכזית. תלמוד לומר, כל. עירובו של שאור מניין שאסור להקטיר על המזבח, תלמוד לומר, כי כל. מה שאמרת לידי דריש כל, רבי אליעזר וכל דריש גם כן את הכי כל. באמת נשארנו בקשיא. עד כאן, דף מ"ג.